סרטון ביקורת אתר, ובתוך האתר הזה יש חנות. אז לאתר קוראים AliExpress, אני בטוחה ב-100% שאתם מכירים את האתר הזה. ובפנים יש חנות, נראה לי שהיא בסין איפשהו, וקוראים לה, שנייה, קוראים לה, יופי שזה נסגר לי, תודה רבה טלפון, אמנקו, ככה קוראים לזה? אמנקו? או מנקו, אני לא בטוחה אם אני מבטא את זה נכון, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. אז החנות יצרה איתי קשר, שאלה אם אני רוצה לעשות כמה סרטונים על המוצרים שלהם, ואמרתי סבבה, הם נתנו לי אופציות לבחור כמה מהפריטים, ואני אראה לכם ואני אגיד לכם מה אני חושבת. אז הנה כל הקופסאות שזה הגיע, כל התכשיטים, והם הגיעו ארוזות יפה, והמשלוח הגיע שלם והכל, וכשפותחים את זה יש לכם את הספוג השחור, ויש בפנים את השני הצמידים שאני הזמנתי. הם ממש רצו שאני אעשה ביקורת על הצמידים האלה, וראיתי אנשים גם עושים על זה ומאוד אהבו את זה, כי אני הייתי קצת סקפטית, ובעיקרון זה נראה לי ממש יפה ונראה ממש מקסים על היד. כשראיתי את האתר הזה ונכנסתי לחנות, והיו שם תמונה עם בחורה מלא מלא צמידים על היד, עם סמלת מקסי לבנה ארוכה ועל החוף ים, וזה נראה לי ממש יפה. הייתי רוצה שככה כל היד שלי תהיה, מלא מלא כל מיני תכשיטים וצמידים כאלה על היד, צבעוניים, וזה נראה מקסים. אז קיבלתי שני סוגים. קיבלתי אחד כזה שזה בא עם אבנים, כמו שאתם שומעים, מין זכוכית כזאתי, ופה יש את האבן של טורקיז, אבל זה בצבע כתום, ויש פה את הצ'ופצ'יק הזה קטן, נראה לי עצי ומייטי יאהבו לשחק עם זה אם יראו את זה, אבל בינתיים הם שם בצד שוכבות ונחות. והצמיד השני הוא עשוי מין חרוזי עץ כאלה, ופה יש לי שני אבנים של טורקיז ומטבע, ויש לי כמובן שוב הצ'ופצ'יק הזה. אני שמתי לב בזמן האחרון הדבר הזה כן באופנה, אבל לפחות פה, אני לא יודעת איך זה בארץ. אני מאוד אהבתי את השני הצמידים האלה, בעיקרון זה נראה ממש יפה וצבעוני, בגלל זה בחרתי בצבעים כאלה. משום מה שמתי לב עכשיו שאני בחרתי בצבעים תכלת וורוד, אני חושבת שזה שילוב ממש יפה, וגם את זה תראו, גם החרוזים פה הם בצבע ורוד והאבנים בצבע תכלת. אז בינתיים אני מרוצה מזה. זה לא... אני יודעת שהחנות הזאת היא ממוקמת בסין, אז תמיד כשאומרים לסין אני קצת חוששת, אבל בינתיים זה נראה ממש יפה על היד שלי. אני נראה לי אוסיף עוד כמה צמידים ואני אלך ככה חוצה, כי אני אוהבת שהכל צבעוני ויפה על היד. אז מי שאוהב את הסגנון הזה יכול בבקשה, יכול למצוא את זה בתיבת המידע. אז אני אפתח את הקופסאות הבאות באקראי, אני לא יודעת מה יש בפנים כי כולם נראים אותו דבר ואני לא מזהה, אבל בואו נפתח ואני אספר לכם למה בחרתי בזה. אוקיי, זה בחרתי מסיבה מאוד מאוד אישית עליי, כי אני אוהבת הארי פוטר, וזה הפטרונוס של הארי ושל אבא שלו, וזה הסיבה, זה הכל. ראיתי את זה ואמרתי די, אני חייבת את זה, זה נראה מהמם, בוא נשים את זה עליי. אז ככה זה נראה עליי, הצלחתי לשים את זה, קצת הסתבכתי עם השיער, אבל לא נורא. אז בעיקרון זה נראה ממש יפה עליי, מאוד מאוד אהבתי, הפטרונוס של הארי פוטר, ככה נקרא לשרשרת הזאת, וגם קניתי עגילים של האיילים האלה. אז אני הולכת גם לשים אותם, אז רגע. שמתי את השרשרת ואת הגילים. הגילים נראים ממש יפה עליי, אני מסתכלת הציד על המסך, ואני ממש אהבתי. נראה לי ככה אני אצא היום החוצה אחרי שאני אסיים את הסרטון. יש לי היום מלא דברים לעשות. ובוא נפתח את הקופסה הבאה. בוא נפתח, קיבלתי צמיד. אז בחרתי את הצמיד הזה גם כי הוא נראה כמו נוצה. הוא נראה ממש יפה מזהב. בוא נשים את זה עליי. אז אני לא בטוחה אם עכשיו אני מסתכלת על זה, איך לשים את זה, זה אמור להיות נצמד עליי ככה, ליד המרפק, או שאני יכולה להקטין את זה? כי יש לי, אתם רואים, ריסט ממש ממש דק, איך אומרים ריסט? לא מרפק. לא יודעת, אתם תגיבו לי, אין לי מושג. אז נראה לי שאני אשאיר את זה פה, כי אין לי מושג מה לעשות עם זה. אז ככה זה נראה. ממש יפה, כמו נוצה כזאת לכתיבה, לעשות שירי בית בהוגוורטס. הקופסה האחרונה וחביבה, בואו נראה מה זה.
זה עוד צמיד. כשאני ראיתי את זה בתמונה חשבתי שזה טבעת, כן, טבעת מרובעת, כי את האמת יש לי טבעת זהב גם מרובעת. כשראיתי את זה אמרתי איזה יפה, עוד טבעת מרובעת יפה עם יהלום כזה ירוק בחרתי, אבל זה צמיד וגם עם זה אני הולכת להסתבך ולא יודעת איך לשים את זה עליי. שמתי את זה עליי וזה די גדול, אני לא בטוחה ככה אני אמורה לשים את זה או שזה יותר מדי. מה אתם חושבים? אתם תגידו לי, אתם בטח יודעים יותר טוב ממני. אני בדרך כלל לא לובשת המון צמידים, במיוחד מרובעים, ואם אני לובשת הם בדרך כלל פה ולא פה, אני לא בטוחה איך אמורים ללבוש את זה, אבל בעיקרון זה כן נראה יפה, במיוחד עם השילוב ביחד. רגע, אני אסובב את זה. זה נראה מאוד יפה. ובעיקרון זה, חברים, זה כל הסרטון של המוצרים שהזמנתי. תודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים משהו מהמוצרים, אני אשים קישורים בתיבת המידע. החנות לא כזאת יקרה, הם דווקא עושים משלוח טוב, אורזים הכל יפה, ובינתיים האיכות של המוצרים ממש אהבתי, וזה והשרשרת הם המוצרים הכי אוהב עליי מכל מה שהזמנתי. וזהו, ביי! את אתר ספרינפיקי, אתר ממש חמוד, מלא בדברים חמודים. אז אני לא זוכרת אם מצאתי את האתר הזה דרך מישהו שהמליץ לי באינסטגרם, אחד מכם, או שפשוט עשיתי חיפוש ומצאתי אותו. אבל בכל מקרה יצרתי איתם קשר והם אמרו לי בטח את יכולה לעשות סרטון עלינו. אז ראיתי אחד מהפריטים שם שממש רציתי, ממש רציתי, שזה האוגר החמוד הזה. תראו איזה מתוקי, זה לא רק בובה.